אופניים מבמבוק הם פתרון קל משקל וידידותי לסביבה של תחבורה ברחובות הסואנים של מקסיקו סיטי. את אופני הבמבוק עיצב סטודנט מקומי. הנה מה שהוא מספר. דיאגו קרדנס נותן מענה ידידותי לסביבה ולתחבורה במקסיקו. בניסיון להילחם בצפיפות ברחובות הסואנים, מפיץ הסטודנט לעיצוב בן ה-25 את אופני הבמבוק. קרדנס טוען שהדגם שלו קל יותר וירוק יותר לסביבה מאופניים רגילות. En Europa, más específicamente un taller en Francia. El taller fue de bambú, justamente, y regresando tuve una clase de tendencias del diseño. Ahí, durante la investigación de esa materia, me encontré con bicis de bambú. Yo realicé una a partir de una que vi y vi que tenían mucha posibilidad de mejoría. ומצא שמסגרת עשויה מבמבו כחזקה וגמישה. הבמבוק צומח תמיד ובמהירות, ואין צורך בחומרי הדברה. Esta bicicleta es mucho más ligera. Está hecha a mano, que es algo que la gente puede apreciar. Y tiene un diseño diferente. Al final la función es la misma, transportar a la gente de un lado a otro con su propia energía. קרדנס ושותפו לואי קוליאר הקימו את חברת אופני הבמבוק ב-2010. האופניים עולות $800 ו-10,000 פסוס מקסיקנים.